רק לזכר יצחק וטליה עם מסה שם יקום דמם. היום, יום חמישה לחודש העשירי, רבי שמעון בר יוחאי, מובא בגמרא בראש השנה, הוא אומר שהוא חולק על רבי עקיבא בארבעה דברים, בגמרא בראש השנה מובא רק אחד מהם, מה שהמאורע של היום, ובתוספת בסוטה מובאים כל הארבעה דברים. בכל אופן, רבי שמעון בר יוחאי אומר שרבי עקיבא דורש את צום העשירי, זה עשרה בטבת, ואני איני אומר כמותו, אני לא אומר כמוהו שצום העשירי זה עשרה בטבת, אלא חמישה לחודש. חמישה לחודש טבת לפי רבי שמעון בר יוחאי, היום זה יום צום העשירי. זה שכל דבר כזה זה סימן שלא היה מנהג לצום. זה באופן פשוט, היסטורית, מה שאני יודע, מה שקראתי עכשיו על זה, שהיסטורית בתקופת בית שני היה מנהגים חלוקים בזה. היו כאלה שציינו את זה בחמישה והיו כאלה של עשרה. הנושא של הצום באופן כללי, צריך לדעת שבשעה שאין שמד, כיוון שהוא לא חיוב, אז עניין של מנהג, שהנהיגו במקומות מסוימים ככה, במקומות מסוימים ככה. היום בזמננו המנהג הפשט שכולם צמים, אבל צריך לדעת שלכן באמת הפוסקים יותר מקילים בצום הזה, כי הוא צום שמבוסס על רצום מתנים. ולא צום של חיוב כמו תשעה באב. זאת אומרת, מה שאתה אומר, בבית שני לא צמו. בבית שני, באופן פשוט, חוץ מתשעה באב ודאי לא צמו. הרמב״ם לומד שבתשעה באב צמו גם בתקופת בית שני. תשעה באב, בעיקרון בארבע צומות שכתוב... ברמב״ם משהו שבתשעה באב כן צמו. בכל אופן, נחזור לחמישה לחודש. אז היום בחמישה לחודש באה השמועה לגולה על חורבן הבית, ועשו יום שמועה כיום שריפה. בני בבל ציינו את יום, את אבלות החורבן בחמישה לחודש, אז הגיעה השמועה לגולה. אתם יודעים במה מדובר? אנחנו מדברים שהגולה הייתה בבבל. המרחק הליכה מירושלים עד בבל, לא יודע כמה זמן, אבל זה לא כמה חודשים. בברכות מדברים... זה 15 יום. מה? ברכות זה 15 יום עד נער פרט. בואו נוסיף עוד קצת לעבור את נער פרט ועוד קצת להסתובב בתוך בבל. עד חמישה לחודש לא הגיעה השמועה לגולה, דבר מאוד מאוד מעניין. אבל זה מבואר בפסוקים. מה היה השמועה שהייתה צריכה להגיע? שמועת חורבן לבית המקדש. אבל בעשרה בטבת לא נחרב בית המקדש. לא, בחמישה לחודש. בתשעה באב. בתשעה באב, בתשעה באב נחרב הבית. ארבעה חודשים? לקח ארבעה חודשים, מאוד מאוד משונה. יכול להיות, אני לא יודע, שזה הולך על השמועה, על השמועה, על כמו, על, והמשך של צום גדליה. השמועה על חורבן היישוב היהודי בארץ. שגדליה מן החיקם ניסה לבנות את היישוב, וייתכן מאוד, מסתבר, שהתוכנית שלו הייתה להמשיך גם להחזיר לבנות את בית המקדש. עם קצת הסכמה בבלית, עם הסכמה שבשתיקה או כדומה, לא יודע בדיוק מה היה התכנונים שלו, כי הוא נעצר, הוא נעצר באמצע התוכניות, אז אנחנו לא יודעים מה היה התוכנית. התוכנית הפשוטה, שהוא רצה פה ריבונות. הוא רוצה ריבונות, וממילא בניית בית. כן, רק בדורנו חושבים שיכול להיות ריבונות בלי בניית בית המקדש. דווקא ריבונות לא בדיוק. זה ברור שהיה שם שליטה בבלית, הוא היה אמור להיות פחה בבלי, אבל שהוא בונה את הפחה הזה, פחה זה שם פרסי. כאילו היה אמור להיות פקיד בבלי שבונה פה את המקדש, אבל גם שבונה פה את היישוב היהודי, וממילא אוטומטית גם לבנות את המקדש. המקדש לא הפריע לבבלי, זה לא נגד בבל. נכון, נכון. עכשיו ממילא, השמועה לגולה, פה אנחנו מדברים כבר על צמצום הזמן, עדיין שלושה חודשים זה גן הרבה זמן, אבל, ופה אני רוצה לומר, אולי זה הסיבה. כיוון שכתוב שהיהודים שגרו פה בארץ ברחו למצרים, למה הם ברחו למצרים? כי הם חששו שהבבלים יכעסו עליהם על זה. ישמידו אותם, אחרי שהם כאילו הרגו את גדליה, שהוא הנציג הבבלי, וממילא, השמועה לא יכלה להגיע לבבל בדרכים הרגילות, רק בדרכים הכלכלות, היא הלך מפה, הלך לשם, הלך לשם, עד שהשמועה הגיעה. ואולי יש לזה איזושהי הבנה למה לקח כל כך הרבה זמן עד שהשמועה הגיעה לבבל על החורבן. בין כך ובין כך, בין אם זה מדובר, כי אם מדובר בחורבן הבית, גם השמועה הגיעה, באמת הגיעה, לא היה שום סיבה לשמועה להיעצר בדרך. הרי גולים, כולם גולים, אז כולם גלו לבבל, הם באו מיד סיפרו. אם מדובר על מות גדליה, אולי, אני לא יודע. בכל אופן, רבי שמעון בר יוחאי אומר שהיום זה היום שנקרא צום העשירי, שמציינים את החורבן. למד גימל ביום ההוא יפתח פיך את ביום בואו נפתח הפה שלו יחזקאל נפתח לו הפה יום אחד השם אמר לו מי עכשיו אל תדבר תסגור את הפה והשם יחזקאל נפתח לו הפה ביום הזה
כתוב שהוא כן הלך לבבל וחזר. בכל אופן, התחיל ללכת לבבל, ירמיהו התחיל ללכת לבבל וחזר למצרים. אבל... הגיע לבבל? לא. לא הגיע? בפשטות לא הגיע לבבל. לא מצאנו מקור לזה שהוא הגיע לבבל. לא, אני אומר, לא בתנך בוודאי, וגם לא... בפשטות הפסוקים הוא ודאי נשאר, הוא נשאר עם מדליה בן אחיקם, וככה מובהר בפסוקים, ולמעשה המדרשים רק מדברים שהוא הלך עם הגולים קצת. לא מדברים על זה שהוא הלך יותר מזה. בכל אופן, יחזקאל הגיע אליו, שמענו עובד. הפסוקים שהוא הלך קצת עם הגולים. כן, אני אמרתי. זה ידוע. אבל אחרי זה, יחזקאל בכל אופן המשיך, זה אנחנו אוחזים, יחזקאל היה בבבל, והוא אליו הגיעה השמועה, והיום נפתח הפה, והוא יכל לדבר. על מה הוא דיבר? הוא התחיל לדבר על הגאולה. עד היום זה יום שבו יחזקאל, שכתוב בגמרא שחצי מהנבואה שלו זה פורענות וחצי זה נחמה. החלק של הנחמה התחילה ביום הזה. הקדוש ברוך הוא יעזור באמת שננוחם בנחמת ציון וירושלים, ושנזכה באמת להבין את משמעות הימים האלו של צומות. היום זה לא יום צום, אבל את המשמעות של היום הזה, כפי שאומרים לנו ברכה, היום זה יום הצום העשירי, גם צריך להבין את המשמעות של יום כזה, שהוא יהפכהו הקדוש ברוך הוא לששון ולשמחה. אמן.